אנחנו נמצאים במוזיאון של האוניברסיטה שאהרון למד בה. היא לא אמרה, היא אמרה שעשו לי עם פלאש. נו, זה מה שאני יודעת. אנחנו נמצאים ברחוב שטנטגו אנטונייגו, הבית שאנחנו גרנו בו. מה זהו מקלט שהיו מספקים לנו פחם ותפוחי אדמה לחודשי החורף. זאתי כנסייה שטנטגו אנטונייגו, שכשהיינו ילדים היינו הולכים פה לכנסייה הזאת. אנחנו נמצאים בחצר הפנימית של הבניין. תגיד, זה החלונות שלנו. אז תגיד. זה חדר המדרגות של הבית שאנחנו גרנו, ודלת הדלת הכניסה. איפה הייתם גרים פה? פה, גם
נמצאים ברובע יהודי, מרכז מידע יהודי. הבניין עובר עכשיו שיפוץ. עכשיו בשוק מקורה של ורוצלב, יש פה מכל טוב שוק מאוד מאוד יפה.